התחלנו, fight zone. Fight zone. דיברתם, התחלנו. אחד מחמש, אני הכי קרוב למטרות. אני עושה פנייה בגובה 25 מספול. זוג באזימות 80 ב-03. אנחנו באחד אצלכם, זוג אחורי באותו אזימות ב-06. רוג'ר, אנחנו מאחורי. אנחנו רואים אותם בדאטה לינק. שאלה איתכם. יש לי קונטקט במקם 290. רואות, רואה אותך אחריך? אוקיי, מכסים את השנה על הלאה, אני עושה סיוב שמאל. אני קרוב לצפונה. נעלם לי. מוח, פנימה פנה. שתיים, אני מקיף פה בשמאליות, מבקש שתצטרף. אנחנו חזרה בפנימה פנה. שלוש, תגידו לי מתי אתם מוכנים להיכנס. תקחו את הסוד פחם הדיון לערך. אנחנו בינתיים מתקרבים. פשוט, הייתי מפספר. שיחזרו אחורה. אנחנו על אפ שלכם, בינתיים... אני צפונה. אוקיי, הנה קלטתי את הסוף במקם, 2-3-0-0. הנה, צובעים אותי עכשיו. טוב, תלך על אפ, אנחנו נסתובב אחריך. אוקיי, יש לי נעילה עליו. צד שמאל. תקחו את הקרב מערב, אנחנו מתגנבים. ניקו מזהה אותו במקם, נועל עליו. רג'ר חוזר לקרב. מערבה. אוקיי, הוא שובר שמאלה. מתרחק מהקרב, שנייה, לא לחזור. לפי דעתי הוא מושך. כן, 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 מערבה. הוא מושך אותנו. אנחנו מתחתיכם, חולפים אתכם מתחתיכם. תמשיכו לכיוון הרים. מאה אחוז. לתקן שמאלה לשמאלה. אחד, אנחנו נכנסים לאמבטיה עכשיו, אתם יכולים לחזור מזרחה. ניק, אני מסתכל שמאלה ניקו, תצא חזרה אלינו.
אחת מצפון, 3-2-0. ניק, אתה נמשך עמוק לתוך השטח שלהם. טוב, אני יוצא בחזרה. ניקו חזרה, ניקו חזרה. זוג עליו. הפילו אותי, קודם הפילו אותי. אוקיי, ניק, כיוון טיסה בבקשה, אני מנסה לאתר אותך. טוב, פיליפ נפל. 0-5-5. אתה הולך לאויב? דים עליו. עליו, קשר. יש מטוס עליו. שתיים עליו. כן, אתה שמאלי. אתה לימני. אני מתחת. צינורים, מי הוא צינורים? הם בים. נועלים אותי, מביף נועלים אותי, אני בורח בבר מלא. תנו, תנו. נכנס לתוך הוודיות. אוקיי, אנחנו חלפנו הוודיות, הולכים לים. הלכנו מערבה. חצייה. נכנס לתוך הוודיות. למה אני עושה 0-10, אני לא רואה כלום? ביף תנור, ביף תנור. פוקס, אני יוצא. פוקס 3. אוקיי, חוזר לתוך הקרב, חזרה אליך. מי הוא פעל? יובל, אני חולף מתחתיך. מישהו פעל? מישהו... טיל, טיל על מישהו. ניקוס פלאש. מי מתאפס גבוה? ויף, ויף יורד מגבוה לנמוך עכשיו. דימה ניקו? הופל ציוון. וואי. מי זה יורד נורים? מי זה יורד נורים? ניקו 6, ניקו 6. מישהו חלף אותי? זה יובל 6. רוצה גרים? יש F-16 פה לידינו. חיובי, קשריים, קשריים. חיוויף עליו. פוקס 2. פוקס 2 של ויף גם. אוקיי. ספלש. ספלש, יפה מאוד. אוקיי, אני אצלכם בשש. אתם נקיים? ניקו, בוא נצבור, בוא נחזור לתוך הוודיות. זהו, נשאר? 1-2-5-4-5 דרומה. דרומה, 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 כולנו דרומה. 4-5, פה קרוב. תפנה אותו? שלילי. יא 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 יא, חשבתי שהייתי האחרון.